סטייפלר הקדוש, אבא של רב חיים קניבסקי, כותב ככה. צריכים לדעת כי העולם הזה הוא רק פרוסדור על איזו עשרות שנים. העולם הזה זה רק פרוסדור על איזו עשרות שנים. פרוסדור, כמו בבית, פרוסדור. מה עושים בפרוסדור? לא יושבים שם שעתיים. עוברים, עוברים מחדר לחדר, עוברים לספה, מהסלון לבית, נכון? זה העולם הזה, עוברים. עדכן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין שזה למעלה. אומר הרב, אחר כך הנפש תשוב למקום מחצבתה. שימו לב למשפט עכשיו. ואז, כל דבר קטן שעשה למען הבורא יתברך. כל שכן אם זה עלה לו ביגיעה וצער. היה לו קשה לקום בבוקר, היה לו כאבים בגב, הלך להתפלל בבוקר. היה לו קשה כל מיני תפילין בזמן לפני התפילה, שמה זה לקום עוד חצי שעה לפני כבוד הרב, זה לא פשוט. אבל הוא קם, הוא התייגע. הוא הגיע לבית, רץ צריך לעזור לאשתה או לקלח את הילד, קם, קילח את הילד, התייגע. בשלום בית התייגע. בעלה הגיע כועס עוד הפעם להוריד את הראש, כבוד הרב, יאללה, אני אוריד את הראש, קבל אותו בחיוך, מאור פנים, אני אחייך ומאור פנים. זה עלה לך ביגיעה. כל מה שעלה ביגיעה לאדם, אומר הסטייפלר, הוא רכוש עצום ונורא. איזה דברים תקבל מהשם. אומר הרב, ומאומה לא ייסע מהעולם הזה לעולם הבא. שום דבר לא ניקח לעולם הבא. שום דבר. לא טלפונים, לא מכוניות, לא בגדים, לא ספה, לא מטבח אנגלי. מה אתה רוצה עוד? לא ניקח כלום. מה ניקח, אומר הרב, אלא זולת, זולת זה חוץ ממה? עבודת הבורא יתברך שמו. כמו שכתוב במשנה, אין מלווינו לאדם, לא כסף, זהב, מרגליות, אבנים טובות וכו', אלא תורה, מצוות, מה עשית? זהו, נגמר. לכן אומר אברהם אבינו לאליעזר, תשמע, אתה צדיק? אני לא אומר שאתה לא צדיק. אבל תשמע, נשמה, אני בדברים של רוחניות, אני לא משחק. לפני שאת יוצאת בחוץ מהבית, יוצאת החוצה, בודק את הסמלה, היא נראית כמו שצריך, אני צנועה, שלא יסתכלו, אופה, שמת אותי מקום ראשון. יוצאים לאיזה אירוע, בודקים, איך אני לבוש, איך אני הולך, איך אני הולכת, איזה לבוש. הילדים שלי, במה הם מתעסקים? כל דבר בחייך, אתה שם את הקדוש ברוך הוא במקום הראשון, עושה לך השם יתברך אותך במקום ראשון. בורא עולם אומר, אני לא רוצה להיות מספר 2.